אז אני היום חוויתי חוויה שהיא זאת פעם ראשונה בחיים שלי שאני מרגיש שאני חוויתי משהו על מידע. קיבלתי מידע ובאותו זמן אני מחווה חוויה שאני אוהב. היום הזה באמת ידעתי מה זה רובוטיקה. מאוד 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 אהבתי. חוויה מאוד יפה שאני התחלתי להתעסק ברובוטיקה, למה זה חלק מהחלומות שלי. והתחלתי להגשים אותו, להתעסק בתוך הרובוטיקה. בזמן היה לי איזו התעניינות בדברים האלה, אבל לא היה לי הזדמנות להשתמש בהן. והיום אני השתמשתי בהן, ובאמת היה לי דבר נעים מאוד. אני לא ישנתי כל הלילה בגלל שאני לא רוצה לפספס שום דקה ושום זמן שאני לא ארגיש שאני הלכתי לבית ופספסתי משהו, רגע של צמחה. שאמרו לי אתה יכול לעשות בכפר שלך, אני באמת אני יכול לעשות בכפר שלי. אפשר לעשות דבר כזה בחברה שלנו, בכפרים שלנו, יהיה יותר טוב. ואני מקווה ביום אחד הימים, אם שזה לא היה לי, יהיה לאח שלה קטן, יהיה לאח לבן אח שלו ולבן שלי בעתיד. ואני מקווה שזה יהיה גם בחברה שלי. לא רק בכפר שלי, בכל הכפרים בנגב. התכנון שלי להעביר את המקום הזה לנגב, לעשות עתק דבק לנגב. כל מה שיש בפנים, את הסידור, את הטכנולוגיה שיש בתוך המתחם הזה.